הגעתי לנשימה היה ככה, היה ממש חיבור, לא שמעתי על זה מאף אחד, פשוט יום אחד החלטתי שאני רוצה ללכת ללמוד ארומותרפיה, להבין את הנושא, כבר קצת התעניינתי לפני, דיברתי עם מירב, היה לי ברור שזה המקום שלי, לא הייתי אפילו ביום פתוח, וזהו, מההתחלה היה ברור לי שהגעתי למקום הנכון. החוויית לימודים פה היא חוויה הוליסטית, כמו שאנחנו לומדים פה טיפול הוליסטי, אז גם החוויה עצמה היא הוליסטית, אם זה קודם כל המקום עצמו, המקום הפיזי שאנחנו לומדים בו, הנוף מסביב, האיור, עצם זה שאנחנו מעגל של נשים, יש בזה משהו מאוד מיוחד, האוכל של שים והפינוקים, לי זה מאוד משמעותי כי אני מאוד אוהבת אוכל, אז אני לוקחת הכל ובאמת נהנית מהכל. והיחס האישי של מירב, באמת זה שונה מכל חוויית לימודים שהכרתי, כאילו אנשים לפעמים רוצים לקבוע איתי דברים על ימי שני, ואני אומרת, לא, יש לי לימודים, ואומרים לי, נו, אז תפסידי פעם אחת, מה קרה? ואני אומרת להם, לא, אתם לא מבינים, זה לא לימודים כמו שאתם מכירים ממכללה או אוניברסיטה. זה לימודים שלא בא לי להפסיד. וזהו, אני מרגישה שיש פה כמויות, למירב יש כמויות ידע עצומות. אני לא חושבת שגם בשנתיים אני אספיק ללמוד ממנה הכל, אבל תמיד השיעור קצת מתארך, תמיד בהפסקה ממשיכים לדבר, כאילו הרצון שלה גם להעביר אלינו את הידע הוא מדהים. וזהו, אני באמת ממליצה לכל אישה באשר היא לבוא לפה, למצוא משהו שהיא מתחברת אליו ולחוות את החוויה של הלימודים פה, כי זה באמת לא דומה לשום דבר אחר שהכרתי. אני שמחה שזה פה בגליל העליון, לנו.